אבל זה מסודר, זאת אומרת, אולי רשמו כאילו את הראשי פרקים, כותרות, כאלה דברים. אבל עיקרון זה, עיקרון זה באמת בעל פה, זה עוד הרבה הרבה דורות זה יהיה בעל פה. אבל ברגע שדברים מסודרים ונשנים בצורה מסודרת, אז עכשיו יש אנשים שהם בעלי זיכרון והם פשוט משננים את המשניות. לכן הם גם נקראים משניות, כי שונים אותם ומשננים אותם. ויש כאלה שנגיד אחראים על מסכת מסוימת, והם תפקידם כל הזמן להגיד את המסכת, וכל זה קורה לאורך הדורות הבאים. אבל מה שצריך להגיד קודם, שרבי יכל לעשות את הדבר הזה, כי היה שם איזשהו שעת כושר, שעת כושר היסטורית, של תורה וגדולה במקום אחד. רבי היה גם עשיר גדול, וגם היה לו קשרים טובים עם השלטון הרומאי, אחרי תקופה של גזרות, ומרד בר כוכבא, ועשרת הרוגי מלכות, היה פתאום מתחלף השלטון, והיה איזה שעת כושר כזאת, שרבי יהודה הנשיא היה בקשר עם הרומאים, ובעצם גם הם נתנו לו את החופש, ואת אולי אפילו את החסות, כן, לעשות את הדבר הזה, והוא גם היה עשיר גדול, הוא יכל לפרנס את כל החכמים שישבו אצלו בבית, ורק יעסקו בזה, וזה באמת דבר מאוד מאוד גדול, וכך לפי הערכה בערך 20 שנה. עד שהוא נפטר. ואז, מה? שר רבי מלכות זה לפני. ביוונים. לא, לא, זה הרומאים, זה שני דורות לפני. אז הרומאים עוברים ממצב של בכלל או למצב של... כן, הרומאים, דיברנו על זה בסוף השנה שעברה, הם מתחלף שם מהשלטון, והם הופכים להיות יותר סובלניים, אבל זה לשעת כושר קצרה. וכשרבי נפטר, בעצם מסתיימת התקופה של התנאים, ו... אנחנו בעצם פותחים, למה שנעשה השנה, את התקופה של האמוראים. עכשיו, האמוראים, מה פירוש השם אמורא בכלל? מה פירוש מה זה המילה הזאת? אמורא זה בארמית מתורגמה. האדם שהוא אומר, כלומר מסביר מה שכתוב. הוא בעיקרון מסביר. המורה זה כמו, זה מסביר, בגדול, מסביר, מתרגם. מה הוא מתרגם? מה הוא מסביר? את המשניות. כלומר, יש פה ממש סיום של תקופה, המשניות, ועכשיו באים האמוראים והם מסבירים את המשניות. כמו שאנחנו, כל מי שלומד גמרא יודע, זה לא מסתכם רק בזה, הם לא רק מסבירים את המשניות, הם גם הרבה דברים אחרים הם עושים, אבל בעיקרון זה, הגמרא היא על המשנה, כן? והמורים דנים בדברי המשנה, מסבירים אותה, מעמידים אותה, כן? עושים לה חיסורים לחסרה, כן? ממש דנים בה ומעמיקים בה ומוצאים מזה את ההלכות, כן? המורים, הגמרא, אפשר לומר, זה הספר הלכה הראשון, כן? המשנה היא לא ספר הלכה, יש מעט מאוד פסיקת הלכה במשנה, אבל הגמרא ברובה היא מכוונת בסוף להלכה. כן, יש קושיות, תירוצים, יש שקלת, ובסוף יש מישהו שהוא צודק, כן? כי הוא ענה על כל השאלות, ענה על כל הקושיות. יש מישהו שהוא מסתיים בטיובטה, כן? וזה בעצם הבסיס הראשון איך יודעים מה לעשות בפועל, כן? באמת כשבאמת התחילו להתכתב ספרי הלכה, כן? כי בגמרא פשוט יש שם ים שלם של המון דברים, ומגדתות, וסיפורים, ומשלים, ומוסר, והכל, יש שם הכל. אז כשהתחילו אבל להיכתב ספרי הלכה, אז הם לא הלכו למשנה לבדוק, כן, הם לא רוצים משם הלכה, הם הלכו לגמרא, כן, הריף, אחר כך הרמב"ם, הגמרא הייתה הבסיס. ובעצם זה מה שעושים האמוראים. האמוראים הם, אחרי התנאים, הם דנים במשניות ובעצם מתחילים לכנס את הכל להלכה. כי בזמן התנאים יש המון שיטות וכל בן אדם עושה מה שהתנא בעיר שלו פוסק. כן, אז ציפורי ועירו של רבי יוסי הגלילי, למשל, אכלו עוף וחלב. כי לפי רבי יוסי הגלילי, עוף זה לא בשר, זה לא צריך לשמור, לא צריך להפריד בין זה לבין חלב. ככה נהגו בציפורי, כי זה מה שפסק רבי יוסי, שהיה מציפורי. אבל בגמרא כבר מכריעים שלא כמו, וזה הכרעה לכולם. זה רק דוגמה. כן? אבל עכשיו, עוד דבר שצריך להגיד לפני למורים, לפני שנתחיל פה, זה שהמוראים, זה עכשיו מתחלק לשני מקומות, כן? יש את המוראים בבבל, ויש את המוראים בארץ ישראל. כן? עד כשדיברנו על התנאים ועל הפרושים, זה הכל קורה בארץ ישראל. אבל המוראים,
הסיבות שנדבר עליהם בשיעור הבא, נהיה מצב של שני מוקדים. כן, מוקד אחד זה ממשיך בעצם בארץ ישראל, זה המשך הישיר, אפשר לומר, של התנאים, התלמידים שלהם, התלמידי התלמידים שלהם. אבל דווקא עיקר המקום של התורה, עיקר המרכז של התורה, הופך להיות בבבל. וגם פה וגם פה יש אמוראים שהם דנים במשניות, ובעצם, כמו שאמרנו, מכנסים את זה לאט לאט להלכה. וזה קורה במקביל, יש גם קשרים ביניהם, אבל בגדול זה קורה במקביל, ונוצרים מזה בעצם שני תלמודים, כן, תלמוד הבבלי והירושלמי. עכשיו אנחנו נדבר הרבה על ההבדלים ביניהם, וגם נלמד קצת על הדמויות, גם פה וגם פה. מתרחש ממש באותו זמן? כן, זה מתרחש באותו זמן, רק שהתלמוד הירושלמי הוא קצר יותר, הוא נגמר מוקדם יותר. כאילו הפסיקו... כן, אנחנו נדבר על זה כשנגיע לשם. בגלל אילוצים או בגלל ש... בגלל אילוצים. בבבלי אתה פוגש הרבה את המורה ארץ ישראל. חורבן בית שני, לא? שזה אילוץ, מה אילוץ? חורבן בית שני הוא קורה בשנת 70 לספירה, ופה מתחיל התנאים. התנאים ממשיך 5 דורות עד שנת 220 של, זה בעצם רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא נפטר. רבי, רבי יהודה הנשיא נפטר בשנה הזאת, כן, ובערך משנת 200 הם עוסקים בסידור של המשנים. כל הזמן הזה היו 300 שנה בעצם, זה תנאים. לא, פחות. 150 שנה. לאורך כל הזמן היה יישוב יהודי בירושלים. זה 70, זה לא מינוס 70. לא, זה 70. אוקיי, 70. לאורך כל הזמן הזה אין יישוב יהודי בירושלים, ירושלים נחרבה פה. נכון, ובזה אני שואל, אז איפה התלמוד הירושלמי? התלמוד הירושלמי הוא לא בירושלים. רק בארץ ישראל, אבל לא בירושלים. לא בירושלים. התנאים זה 5 דורות, כן, בהתחלה זה ביבנה, בשני הדורות הראשונים, ואז יש מרד בר כוכבא, וכל האזור שנחרב, ואז הוא הופך להיות בצפון, בגליל. טבריה, צפת. טבריה, בציפורי, בית שערים, אושה, שפרעם, מקומות האלה. בסדר? ורבי יהודה הנשיא, הוא בעצם סותף את התקופה הזאת, ואנחנו נכנסים לתקופת האמוראים. אז יש לנו האמוראים, בהתחלה של האמוראים. ויש לנו האמוראים, אמוראים בארץ ישראל, שהם ממשיכים, כן? הם ממשיך הישיר של רבי יהודה הנשיא ותלמידיו, הם בארץ ישראל באותם מקומות, בציפורי, בטבריה, אותם בקיסריה, ואותם מקומות. זה ממשיך בערך בערך 150 שנה, בערך עד שנת 350, משהו כזה, 400, 350 400, ואז זה מתפזר. מצב בארץ ישראל היה מאוד מאוד קשה, כן, הרומאים אחרי השעת כושר פה הם חזרו לסורם, ורדפו את היהודים, המצב היה קשה גם אובייקטיבית, היה רעה, היה בצורות, זה היה פריפריה של הפריפריה של האימפריה הרומאית, היה מאוד מאוד קשה. בשלב מסוים הרומאים גם הופכים להיות נוצרים, כן? בסוף התקופה הזאת המצב מחמיר עוד יותר. היהודים במצוקה מאוד קשה, גם כלכלית, גם רדיפות, גם רעה, ממש מאוד מאוד קשה, וזה פשוט מתפזר. באותו זמן, במקביל, יש לנו את התקופה של המוראים של בבל, אוקיי? שזה... כן, אם אנחנו באמורי ארץ ישראל, יש לנו בערך 5 דורות, 5 דורות של אמוראים. בבבל יש לנו בערך 8 דורות של אמוראים. דור, okay. דור, עושה כמה זמן? מה? לא נמדד בזמן, נמדד ברב ותלמיד. 50 שנה? לא, פחות. אז חלק פחות. וזה מגיע בערך עד שנת 500. זאת אומרת, זה כמעט כפול בזמן מפה. אם פה זה בערך 150 שנה, פה זה בערך 300 שנה. אוקיי? של... עד שפה מסתיים בעצם הגמרא, הגמרא היא הבבלית, התלמוד הבבלי, הוא נחתם פה, הוא מסודר פה. ואז יש לנו בעצם, ואז פה נגמר חז"ל, אפשר לומר. חז"ל זה משמעון הצדיק עד פה. מה יש אחר כך? יש סבוראים, יש גאונים, יש ראשונים, נגיע גם אליהם אולי בהמשך, אבל... אבל הם גם חז"ל, לא? כן, בסדר. אני טוען שחז"ל, הכינוי הרשמי חז"ל זה חכמי התלמוד, חכמים שבמשנה ובגמרא, וזה מסתיים.
מה שאנחנו נעשה במהלך השנה, זה אנחנו נלמד את שני התקופות האלה במקביל. זאת אומרת, אנחנו נלמד כזה מה קורה פה באמוראי בבל, מהדור הראשון והשני, ואז שיעור אחרי זה אנחנו נבין מה קרה באותו זמן בארץ ישראל. כן? ואז אנחנו נחזור לבבל ונתקדם בזמן, נכון? דור שלישי רביעי, ונחזור לפה שוב. כן, זה פעם, כמה פעמים למדתי את השיעור הזה, והייתי פעם עושה, לומד את הכל עד הסוף בבבל, ואז חוזר מההתחלה עד הסוף בארץ ישראל. אבל למדתי להבין שזה, יש הרבה השפעות, כן? למרות שהדל המרכזי הוא שהם יושבים בארץ ישראל תחת האימפריה הרומאית וכל הצרות שהיא הביאה, והם יושבים מחוץ לאימפריה הרומאית. בבל היא מחוץ לאימפריה הרומאית, ושם המצב הרבה הרבה יותר טוב. מה, הם צריכים לצנזר? הם צריכים כאילו להתחשב? בגלל, הרבה פעמים צריכים לנוס לנפשם. צריך לבוא, יושבים באיזה זה, ואז עוברים בפלוגה הרומאית, הם צריכים פשוט להתפזר. כן? פה יושבים, יש להם חופש דת, יש ריש גלותה, יש... נגיע לשם, אני רוצה להקדים את המוחה. אבל המצב פה, בהרבה בחינות הוא הרבה יותר טוב. יהודים יושבים, יש להם רווחה כלכלית, יש להם יישוב הדעת, הם פחות במנוסה כל הזמן, ולכן גם התלמוד הבבלי הוא ממשך יותר זמן, וגם הרבה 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 יותר, יש הרבה יותר חכמים, והרבה יותר דיונים, והרבה יותר, הוא הרבה יותר מסודר גם, הרבה יותר ארוך. ירושלמי הוא מאוד מאוד קטוע, מאוד מבולגן, מאוד נקוטע, נגמר כזה, בקושי נערך, בקושי מסודר. אז זה ככה שני מילים על האמוראים שלפנינו. אבל היום דווקא נדבר, אם אין סוג של הקדמה, על מה קורה כשרבי יהודה הנשיא נפטר. כי רבי יהודה הנשיא נפטר, לא ישר מתחיל האמוראים. רבי יהודה הנשיא סידר את המשנה עם התלמידים שלו. היה לו קבוצה גדולה של תלמידים, שתכף נראה כמה מהם אתם בטוח נתקלתם בחלק מהשמות, וקשה לקרוא להם אמוראים, הרי הם היו יחד עם רבי יהודה הנשיא, הם סידרו את המשניות. כן, אז זה מה שאנחנו קוראים דור המעבר. יש לנו פה, אחרי שרבי יהודה הנשיא נפטר, יש לנו פה דור המעבר. אפשר גם לקרוא להם אולי הדור הראשון של אמוראי ארץ ישראל, אבל זה יותר נכון לקרוא להם דור המעבר, כי הם לא לגמרי אמוראים, הם גם לא ממש תנאים. זאת אומרת, לא תמצאו אותם במשניות, אבל כן תמצאו אותם בברייתות. מה זה ברייתות? שאלו זה יפה בעריכה. וגם יש כאלה שחולקים על תנאים. כן, עכשיו, משניות זה קרוב למה שאתה אומר, הייתי מנסח את זה ככה, אבל אולי לזה התכוון. אחרי שרבי יהודה הנשיא סיים את המשנה, היו עוד המון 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 שמועות ומסורות ומתנאים, מדורות קודמים, שרבי יהודה הנשיא מכל מיני סיבות הוא לא הכניס אותם. המסורות נראו לו לא מדויקות, או שהיו כפילויות, או שהיו משניות מקבילות שהן היו מסכות יותר טוב. אבל התלמידים של רבי יהודה הנשיא, אלה שנפגוש היום, דור המעבר הזה, הם עסקו באיסוף של הברייתות האלה. ברייתות, תוספתות, שזה מקורות תנאיים שנוספו למשנה. ושם הם גם נמצאים בעצמם. שרבי לא היה חשוף אליהם? כלומר, למה לקחת... דברים שהרבי החליט לא לקחת וכן לעשות. קודם כל, כי הם היו אנשים גדולים בפני עצמם. ודבר שני, זה גם באיזשהו מקום להמשיך אותו. אבל כשהם, אני לא יודע אם יש לזה תשובה, אבל כשהם התייחסו לזה ולקחו את הברייתות, אז הם כבר אז יצאו מנקודת הנחה שיש משקל יותר משמעותי למשנה מאשר הברייתא שהם מביאים? כן, כן, בוודאי, כן, גם הם בעצמם ידעו את זה, ובוודאי גם המורים ידעו את זה. לכן כשמביאים קושייה על המוראים, אם מביאים אותה ממשנה, זה יותר חמור מאשר אם מביאים אותה מברייתא. גם מברייתא זה חמור, אני לא יכול לחלוק על ברייתא, אבל ברייתא הרבה פעמים יהיה יותר קל לתרץ תירוצים כמו תנא איפכא, או כאילו לשנות גרסה בברייתא. משניות שרבי חתם עליהן, זה מקום יותר חשוב. אז היום נדבר קצת על דור המעבר, ובעצם דרך סיפור אחד שמופיע על שני דפים בגמרא, נקרא אותו ב-20 דקות הקרובות, שבו אנחנו נפגוש את התלמידים של רבי, זה סיפור הפטירה של רבי יהודה הנשיא, שדרכו נפגוש כמה מהשמות שמה שאנחנו קוראים דור המעבר. אז תראו, הסיפור הזה מופיע במסכת כתובות. אני, כיוון שזה פה דף משני הצדדים, ובעצם יש פה ברייתא,
כן, אגב, ברייתא תנו רבנן, וברייתא, זאת אומרת, אחד מהתלמידים של רבי, הוא כתב את זה, סיפר את זה, והיא מודגשת בשחור. אם אתם רואים בדף, יש לכם, אני הדגשתי את הברייתא בשחור, ובואו נקרא רק את מה שמודגש בשחור, אחר כך תבינו למה. תנו רבנן, בשעת פטירתו של רבי, אמר, לבניי אני צריך. נכנסו בניו אצלו. אמר להם, יזהרו בכבוד אמכם. נר יהיה דלוק במקומו, שולחן יהיה ערוך במקומו, מיטה תהיה מוצעת במקומה, יוסף חופני ושמעון אפרתי, הם שימשוני בחיי והם ישמשוני במותי. אני ממשיך בדברי רבי, בקטע המודגש הבא. רואים? תדלגו לשם. אמר להם, כן, ממשיך רבי ואומר להם, לחכמי ישראל אני צריך. כן, עד כאן הוא דיבר, ביקש את הבנים שלו, אמר להם את הצוואה, עכשיו הוא אומר, הם יצאו, והוא אומר, לחכמי ישראל אני צריך. אמר לתלמידים. נכנסו אצלו חכמי ישראל, אמר להם, אל תספדוני בעיירות, והושיבו ישיבה לאחר 30 יום, שמעון בני חכם, גמליאל בני נשיא, חנינה בר חמה יושב בראש. זה המשך הצוואה שאותה הוא הפנה לחכמי ישראל. בואו נמשיך בקטע המודגש הבא. אמר להם, לבני הקטן אני צריך. נכנס רבי שמעון אצלו, מסר לו סדרי חוכמה. אמר להם, לבני גדול אני צריך. נכנס רבן גמליאל אצלו, מסר לו סדרי נשיאות. אמר לו, בני, נהוג נשיאותך ברמים, זרוק גמרא בתלמיד. והקטע האחרון, אחרי שהוא מסר את הצוואה לכל מי שהוא מסר, אז הוא נפטר. כן, בשעת פטירתו של רבי, זקף 10 אצבעותיו כלפי מעלה, אמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיגעתי ב10 אצבעותיי בתורה, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה. יהי רצון מלפניך שיש שלום במנוחתי. נצטה בת קול ואמרה, יבוא שלום ינוחו על משכבותה. כן, זה בעצם הברייתא שמספרת את הסיפור של פטירת רבי, שהוא בשעת פטירתו, הוא חילק את או מסר את הצוואה שלו לבנים שלו ולתלמידים שלו. עכשיו נקרא את זה שוב עם הגמרא באמצע. הגמרא באמצע היא בעצם מאוחר יותר דנה במה שקראנו ומפרשת את זה ומרחיבה את זה. אז זה נקרא שוב מהתחלה, תנו רבנן בשעת פטירתו של רבי אמר לבניי אני צריך, נכנסו בניו אצלו. אמר להם, יזהרו בכבוד עמכם. הגמרא הולכת ממש לפרק או לפרש משפט משפט. מה זה יזהרו בכבוד עמכם? אומרת הגמרא, דאורייתא היא, דכתיב, כבד את אביך ואת אמך. למה הוא צריך להגיד להם, תיזהרו בכבוד עמכם? יש מצווה מהתורה, מה? הוא לא צריך לצוות עליהם. התורה ציוותה על כיבוד אביהם. עונה הגמרא, אשת אב אביי. כי היא לא הייתה אמא שלהם באמת, היא הייתה אשתו, אז בגלל זה הוא ציווה עליהם. אומרת על זה הגמרא, אשת אב נמי דאורייתא. גם אשת אב, גם אם היא לא אמא, חובה מצווה מהתורה לכבד אותה. דתניא, כן, שיש לנו ברייתא, כבד את אביך ואת אמך, את אביך זו אשת אביך, ואת אמך זו בעל אמך. כן? לא כבד אביך ואמך, אלא כבד את אביך ואת אמך. את באו להוסיף. בא להוסיף גם את אשת אביו ואת בעלה של אמו. כן? ומה עם הוו? יש עוד וו יתרה, ואת. זה לרבות את אחיך הגדול. ככה אומרים חז"ל בברייתא. נו, אז אתם רואים שגם אשת אביו זה מצווה מהתורה, אז למה הוא היה צריך לצוות עליהם? כן, אתם ממש רואים פה ממש בהדגמה את התפקיד של מה המורים עושים. כן, דנים בברייתא ומפרשים אותה ומסבירים אותה. מעל זה הגמרא, הני מילי מחיים, אבל לאחר מיטה לא. החובה לכבד את האימא הביולוגית היא גם אחרי שהיא נפטרה. אבל חובה לכבד את אמא שהיא לא אמא ביולוגית, אלא אשת אב, זה רק כשהיא חיה, בחייה. ולאחר מותה, כבר לא צריך. כן, מה המשמעות ההלכתית של זה? אולי שאפשר לקרוא לה בשם, או כל מיני דברים כאלה. דברים שאימא. מה? לסתור דברים שאימא. כן, אולי משהו כזה, כן. אוקיי, ממשיכים למשפט הבא שהוא אמר. נר יהיה דלוק במקומו. שולחן יהיה ערוך במקומו, מיטה תהיה מוצעת במקומה. מה הייתה, מה? מה הסיפור? למה? נכון, הוא אומר להם, גם אחרי שאני נפטר, שהחדר שלי יהיה מוכן. עם הנר דלוק והמיטה מוכנה והשולחן ערוך. מה הייתה, מה? כל בי שימשי הבאת אלי ביתה. כל ערב, כל ערב, בי שימשי זה בין השמשות, כל ערב היה
מגיע רבי לביתו, אחרי שהוא נפטר. הוא היה מגיע מעולם האמת לביתו, אז הוא ביקש בצוואה שלו, הוא יודע שהוא הולך לעשות את זה, תשאירו לי את החדר שלי, מסודר. בסדר? ככה מספר את הגמרא. ההוא בישים שעה עד פעם אחת באותו ערב, עתאי שבבת קקר יעבב, בא שכנה דפקה בדלת. אמרה המתה, שתיקו דרבי יתיב. אז השפחה פתחה את הדלת, המשרתת פתחה את הדלת ואמרה, לא ידפוק, רבי פה. זה אחרי שרבי נפטר, כן? כיוון דשמע, רבי שמע, שוב לא עת, אז הוא לא, לא חזר לבוא יותר. למה? שלא להוציא לעז על הצדיקים הראשונים. לא להגיד, וואו, רבי היה כזה צדיק, גם אחרי שהוא נפטר הוא יכול לבוא לעולם, מה, אז כנראה לפניו לא היו צדיקים, כי לא שמענו שעשו דברים כאלה. אז הוא הפסיק לבוא, כדי לא להוציא לעז על הצדיקים הראשונים. אוקיי, דבר הבא שהוא אומר, יוסף חופני ושמעון אפרתי, שניים התלמידים שלו, הוא אמר, הם שימשוני בחיי והם ישמשוני במותי. ככה הוא אמר. סבור מינה, חשבו, בהדין אלמה הוא דקמה, אולי הוא מתכוון שהם יתעסקו עם הקבורה שלו, נכון? בעולם הזה. זה הכוונה, ישמשוני במותי. הכיוון דחזו דקדים ארסי ולארסי, אבל אז ראו שהם נפטרו עוד לפניו. אז הבינו שהכוונתו הייתה אחרת. שמה מינה, להוא אלמה ודקמה. הוא אמר, הם שימשוני בחיי, הם ישמשוני במותי, הכוונה שהם ישמשו אותי בעולם הבא. כמו עם רשבי, שהוא אמר לכם, אחד החבר'ה שלו הסתלק איתו, הוא אמר, מה אתה הולך? כן, כן. והי דאמר אחי, דלא לימו, כן, אז למה הוא אמר, למה צריך להגיד זה, למה צריך לספר לעולם ששני התלמידים האלה הולכים ללוות אותו, הולכים להיות איתו גם בעולם הבא? דלא לימו מילתא הוה להו, כן? שלא יגידו שהם בעצם קרה להם משהו שהם נפטרו מוקדם, כנראה שלא היה להם איזה, הם לא היו ראויים או משהו כזה. לכן רוצה להגיד להם, לא, זה לא שהם לא היו ראויים, הייתה סיבה אחרת, אבל הם ראויים, עובדה שהם ימשיכו איתם גם בעולם הבא. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים ואנחנו רואים את, את המשך הקטע הבא. כל זה הוא אמר לבנים שלו. עכשיו הוא קורא לחכמי ישראל ונכנסו אצלו. דבר ראשון, אומר להם, אל תספדו לי בעיירות. סבו מינה, הם חשבו, עיירות זה המקומות הקטנים, כן, הכפרים הקטנים. הם חשבו, משום תירחה עוד כמה, כן, זה להטריח כל העיירה, כן, שכל הבני העיירה יצאו, זה מטריח את כל הציבור. כיוון דחזה דכסף די בקרחים, ראו שהיו עושים מספד בקרחים בערים הגדולות, וקעתי כולם, גם כשהיו עושים מספד בעיר הגדולה, כל העיירות הקטנות היו באים. אמרו, שמע מינה משום יקר הוא דקמה. הסיבה שהוא לא רצה שיספידו אותו בעיירות הקטנות, הוא דווקא כדי שיהיה מעמד מכובד. יעשה את זה בעיר הגדולה וכולם יבואו לשם, ולא שהוא יטלטלו את הארון שלו בכל העיירות הקטנות. אוקיי. דבר הבא שהוא אמר, הושיבו ישיבה לאחר 30 יום. כלומר, 30 יום תבכו עליי, 30 יום תספידו אותי, ואחר כך תחזרו לישיבה, אחר כך תחזרו לסדר הרגיל. למה? דלא עדיף לה ממשה רבנו. כן, שהרי אני לא יותר טוב ממשה רבנו, שעליו כתוב, ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום. כן, 30 יום בחרו את משה. תלתין יום מן ספדי בימה ובלילה. 30 יום בחרו אותו, זה מה שעשו כל היום וכל הלילה, רק בחרו אותו. מכאן ואילך, אחרי 30, אז הם היו סופדים ביום ולומדים בלילה. או ספדו בלילה וגרסי בימה. כן? או שהיו סופדים בלילה ולומדים ביום. כלומר, חזרה חלקית לשגרה, עד דסבדי תרייסר יחי שעתה, עד שנגמרת השנה, ואז חוזרים לגמרי לשגרה. ההוא יומה, ספרת הגמרא, ההוא יומה דאשקבת דרבי, אותו יום שרבי נפטר, נפקה בת קלה, אתה בת קול, ואמרה, כל דהבה באשקבת דרבי מזומנו לחיי העולם הבא. כל מי שהיה פה בזמן שהוא נפטר, מזומן לחיי העולם הבא. ההוא כובס, היה כובס אחד, כל יום ההבאה תקמה, כל יום היה רגיל לבוא לרבי, לבית שלו. ההוא יום הלא עתה, דווקא אותו יום שרבי נפטר הוא לא בא. כיוון ושמע אחי, הוא שמע שדווקא באותו יום שהוא לא בא, אז הבת קול אמרה שכל מי שהגיע מזומן אחרי העולם הבא, סליק לאיגרה ונפל לערה ומתווה, עלה לגג ונפל ומת, כן, או שהוא הביל את עצמו, או שהוא רובצר, נפל על הפספוס. יצאה בת קול ואמרה, גם ההוא כובס מזומן לחיי העולם הבא. כשרבי נפטר, באמת הזכות שלו היא
לוקחת את כולם. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לשמות של החכמים שהזכרתי קודם. מי הם החכמים האלה? תלמידי רבי. אז קודם כל יש לנו את הבנים שלו. שמעון בני חכם. מה זה שמעון בני חכם? מה יקאמר? אחי קאמר, אף על פי ששמעון בני חכם, גמליאל בני נשיא. רבי היו שני בנים, אחד שמעון ואחד גמליאל. זה גם מאוד מתאים, מי שמכיר את השושלת של רבי. כן, לאבא שלו קראו שמעון, ולסבא שלו קראו גמליאל, ולסבא רבא שלו קראו שמעון, ולאבא שלו קראו גמליאל. ככה זה השושלת של שמעון גמליאל, שמעון גמליאל, שמעון גמליאל, עד רבי יהודה הנשיא, שיש לו שני בנים, אחד שמעון ואחד גמליאל. אז שניהם הם גם מהחכמים האלה של דור המעבר, ושניהם יש תפקידים. עכשיו, שמעון הוא החכם, אבל הוא הצעיר. ולכן הנשיא, רבי יהודה היה הנשיא, הנשיא הוא בכור, רבן גמליאל. אמר לוי, אמר לוי, צריכה למימה? מה, זה חידוש שרבן גמליאל הוא יהיה הנשיא? הוא הבכור, מה פשוט? מה, למה רבי צריך להגיד את זה? אמר רבי שמעון ברבי, אז שומע את זה רבי שמעון, בנו של רבי, ואומר, צריך הלך ולמיטל עתך. מיטל עתך זה הצליעה שלך. לוי, גם אחד מתלמידי רבי, לוי, היה צולע, והוא נמצא שם ושומע את הצוואה הזאת ואומר, מה, פשוט, ברור שרבן גמליאל יהיה הנשיא, כי הוא הבכור, מה, אתה להגיד את זה? שמעון, הצעיר שלא קיבל את הנשיאות, מגיב בחריפות, אומר, בטח שצריך להגיד את זה, צריך בשבילך ובשביל הצליעה שלך, צריך להגיד את זה. כלומר, זה לא, למרות שאני הצעיר, זה לא כזה ברור, מובן מאליו, שאני לא אהיה הנשיא. כן? מה הקש אליהם? מה הסיפור? הרי כתוב, ואת הממלכה נתן לי אורם, כי הוא הבכור. נכון, שאת הממלכה נתן לי אורם, כי הוא הבכור. אז הבכור מקבל את ההנהגה. אבל הוא ממלא מקום אבותיו, שם במלאכים, יהורם שהוא היה בכור, גם היה ראוי, היה במעמד, שהיה ראוי ממלא מקום אבותיו, היה ראוי למלא את מקומו של אביו. אבל כאן, רבן גמליאל אינו ממלא את מקום אבותיו. כאן משני הבנים של רבי, דווקא הצעיר הוא זה שהוא ממלא מקום אבותיו, הוא זה שבמדרגה שלו, מבחינת חוכמה. ולכן זה לא מובן מאליו שרבן גמליאל הוא יהיה הנשיא. כן, שמעון ככה הדגיש את זה. שלמה היה בכור כשהוא נכנס למלוכה, שלמה היה? שלמה? לא, הוא לא היה בכור. כן, נכון. אבל מאז, זה היה שם שבועה מיוחדת. זה חיזוק למה ששמעון אומר, כי אני מפגש. אז שואל דוגמה, רבי, מה הייתה מעבד אחי? למה רבי עשה ככה? שהוא נתן את הנשיאות דווקא לבכור, למרות שהוא לא היה הכי גדול. אמרה גמרא, נהיד אינו ממלא מקום אבותיו בחוכמה. אני אומר, רבן גמליאל לא היה חכם כמו רבי יהודה הנשיא. במובן הזה שמעון היה חכם ממנו. אבל ביראת חטא ממלא מקום אבותיו. כן, ביראת חטא, במידות, הוא היה ראוי יותר. אוקיי. דבר הבא, חנינא בר חמא יושב בראש. חנינא בר חמא הוא מתלמידיו של רבי, והוא מקבל את המינוי של ראש ישיבה. אז שימו לב, יש לנו פה כבר כמה וכמה שמות שנתקלנו בהם. אלה החכמים שאנחנו קוראים לדור המעבר. אז יש לנו את שמעון, בנו של רבי, ויש לנו את גמליאל, בנו של רבי, יש לנו את לוי, נכון? שגם היה שם ודיבר, ויש לנו עכשיו עוד אחד, רבי חנינא בר חמא. פה יש לנו רבן שמעון, רבן גמליאל, רבן גמליאל הוא יהיה הנשיא, רבן שמעון הוא החכם, זה גם תפקיד מסוים בבית הדין, ורבי חנינא בר חמא הוא ראש הישיבה. אז מי זה לוי? מה? מי זה לוי? לוי הוא עוד אחד התלמידים, אנחנו נראה אם נספיק היום, נראה מה קורה. אם לא, אנחנו נמשיך שבוע הבא. שניים הראשונים זה בנים, ממש בנים, כן, ושניים אחרים זה תלמידים. כן. אוקיי, עכשיו המשיכה הגמרא אומרת, לא קיבל רבי חנינא. רבי חנינא קיבל את המינוי של להיות ראש ישיבה, אבל אחרי שרבי נפטר הוא לא הסכים להתמנות. למה?
שהיה רבי אפס גדול ממנו, 9 שנים ומחץ. עוד תלמיד, ששמו רבי אפס, ולמרות השם שלו הוא דווקא יותר גדול. נכון? גדול ממנו. תודה רבה. הוא אני אפס, הוא אחד, אנחנו 10. כן, אז יתיב רבי אפס בראשה, אז רבי אפס הוא נהיה ראש ישיבה, למרות שרבי לא נתן את המינוי הזה, אבל רבי חנינה שקיבל את המינוי הכיר בזה שרבי אפס הוא גדול יותר, והוא נהיה ראש ישיבה. ויתיב רבי חנינה אבראי, רבי חנינה ישב בחוץ, כן? אבראי זה בחוץ, במקום להיות בפנים ראש ישיבה הוא ישב בחוץ, ולוי, שאלת על לוי, אתה לוי ויתיב גבי. כלומר, הנה יש לנו פה עוד אחד, רבי אפס, הוא נהיה ראש ישיבה בפועל, ואחרי פטירתו של לוי, ורבי חנינה בחמה ישב בחוץ, ולוי ישב איתו עם רבי חנינה בחוץ. ישב איתו שלא יהיה לבד, כן? ישב איתו, למד איתו. ואז, מה קרה? נח נפשי לרבי אפס. רבי אפס נפטר אחרי לא הרבה זמן. ויתיב רבי חנינה בראשה, אחרי שרבי אפס נפטר, אז רבי חנינה נכנס פנימה ונהיה ראש הישיבה, כמו שרבי אמר אז בצבא. מי נשאר לבד? לוי. לוי. לא יכול להיכנס. יש לי קטע עם לוי, יש שם משהו. לא הווה ללוי, אם ישלימית אף גבי. וקעת לבבי. לא היה ללוי עם מי לשבת, כי בפנים כבר יש ראש הישיבה, הוא לא יכול להיות איתו. לא היה אף אחד בחוץ, הוא נשאר לבד, מה הוא עשה? ירד לבבל. אנחנו כבר יש לנו רמז ראשון. מה זה אומר שהוא לא יכול להיכנס? אני לא מבין. לא. לפני כן שרבי אפס עוד בחיים, למה הם לא יכולים להיכנס פנימה? אז... זה עניין של כבוד? לא, אז בואו נקרא עוד כמה שורות ואז אנחנו נעצור. אבל מה קורה בבבל? לא נגדים את המוחה, אבל יש גם בית מדרש בבבל. לוי מגיע לשם. מי נמצא שם כבר? רב. רב נלמד ברחבה. שבוע הבא או עוד שבועיים, כשנגיע, אבל רב כבר נמצא שם. רב עצמו, כן, היינו דאמר אמרי לרב, זה שאמרו לו לרב, מופיע בסיפור הזה בכמה מקומות, גברא רבה איקלה לנהרדה ומיקלה. הגיע איזה איש גדול מארץ ישראל לנהרדה וצולע. ודריש כלי לשריה, כן, הוא דורש איזשהו דרשה בהלכה, לא משנה, בלכות שבת. רב שומע את זה, רב בעצמו גם היה תלמיד של רבי. יש שם אחד שהוא צולע, הוא יודע מי זה לוי. אמר, שמע מינה, נח נפשי דרבי אפס ויתיב רבי חנינה בראשה, ולא הווה לה ללוי, אם נשלמית בגבי וקעת. כמו בלש. הבין מה קרה. הבין ישר מה קרה. זה שלוי מגיע לפה, אני מבין שרבי אפס נפטר, רבי חנינה נכנס פנימה, ולוי לא היה לו עם מי לשבת, אז הוא בא לפה. ישר הבין את כל הסיפור. אז גמרא לא מבינה איך הוא הבין את זה. מי אמר? אולי פשוט רבי חנינה נפטר ולוי נשאר לבד, כי רבי חנינה נפטר ואז לוי בא לבבל. למה אתה מפחד? זה מפחד שרבי אפס נפטר. כן, אחרי שרבי אפס נפטר, רבי חנינה נכנס פנימה והוא נשאר לבד. אולי פשוט רבי חנינה נפטר. אז מה עונה על זה? כן, אם רבי חנינה נח נפשי ורבי אפס כדיאתי דיאתי ולא ללוי, הנה שלמית אבגבי, מקעת. היא בעיתה עם שתי תשובות. תשובה אחת, לוי לרבי אפס מייקף אבקייפ. לוי, אם רבי אפס היה נשאר בפנים, אז לוי היה נכנס פנימה, היה כפוף אליו. זה המשמעות של להיכנס פנימה. והיא בית אימא, כיוון דאמר רבי חנינה חמה יושב בראש, לא סגי דלא מליך. נכתיבו בצדיקים ותגזור הומו ויקום לך. אז התשובה השנייה היא, כי הרי רבי אמר בצוואה שלו שרבי חנינה יושב בראש. זה חייב לקרוא. חייב לקרוא. לכן, אם לוי בא לפה, זה כנראה שרבי אפס נפטר ורבי חנינה נכנס פנימה. אז כשרבי אפס היה ראש ישיבה, למה רבי חנינה לא נכנס פנימה? להיכנס פנימה אומר שאתה מקבל את מרותו של ראש הישיבה, אתה נכנס לישיבה שלו. למה רבי חנינה לא, אומנם נתן את המינוי לרבי אפס, אבל למה הוא לא יכול להיכנס פנימה? כי בכל זאת היה באיזשהו מקום, כי נתנו לו את ה... נראה לי בשביל שלא יחלקו תלמידים עליו. הייתי אומר, כדי שהוא לא רצה לסתור, איך אני רוצה להציע, הוא לא רצה לסתור את הצוואה של רבי. רבי מינה אותו להיות הראש. הוא נתן לרבי אפס, אבל הוא לא יכל, כן, לשבת בתוך הישיבה, זה היה ממש כאילו להפוך את מה שרבי אומר. כן. אז הוא ישב בחוץ. וחיכה. למה לוי לא נכנס פנימה? בהתחלה. כדי שרבי חנינה לא יהיה... בדיוק, רבי חנינה לא ישב לבד. אם רבי חנינה היה נפטר קודם, אז לוי היה נכנס לשבת עם רבי אפס. אבל אחרי שרבי אפס נפטר, רבי חנינה נכנס, אז למה לוי לא נכנס פנימה?
כי ישב עם רבי חייא. ישב, הוא חבר שלו, הוא חבר שלו, הוא במעמד שלו. הוא לא יכול להיות כפוף. כן. אז הוא יורד לבבל ושם... אוקיי, אז נגענו עד פה, עוד עכשיו מנחה, אז אנחנו נעצור. אבל רק נוסף, נוספו לנו כבר עוד כמה שמות. לה... אז יש לנו את רבי שמעון, רבי גמליאל, לוי, רבי חנינא, רבי אפס, ורב, רב שכבר בבבל. והשם הבא, שאנחנו רק נקרא את המשפט, והאהב רבי חייא. והאהב רבי חייא, רבי חייא, אולי גדול תלמידי רבי, גם הדוד של רב, שואל את הגמרא, למה רבי חנינא, רבי אפס, הרי יש רבי חייא, הוא יותר גדול משניהם. למה הוא לא נהיה ראש ישיבה? איפה הוא? בסדר? אז נעצור כאן את ה... את ה... הלימוד, נמשיך לזלת השם שבוע הבא, סיפור ממשיך, נפגוש עוד שמות, נדבר עליהם קצת. מי הרב אפס? מי היה? כאילו, מה היה הייחודיות שלו, מה העניין? הוא מוזכר מעט מאוד, ממש מעט מאוד, אבל הוא היה, כל השמות האלה, הם היו החבורה הגדולה של רבי, שבעצם יצרו את המשנה. כן, רבי לא עושה את זה דבר, עושה את זה עם כל החבורה, הם חלק מכל ה... כל המחסר ישראל משתנה. אה? כן. היה הרב.